שלום ליחיאל קברה, אב שכול. הראל קברה, בנו עליו השלום, נפל לפני 34 שנים בדרום לבנון. שלום יחיאל, בוקר טוב. בוקר טוב, קברה. שוב אני רוצה להשתתף בצערך, אמנם עברו 34 שנה, אבל כל יום, אני יודע, אני מכיר הרבה מאוד משפחות שכול, כל יום הוא בפני עצמו, וכאילו אפילו יום אחד לא עבר. אז באמת מפה אני שולח לך השתתפות בצער וחיבוק גדול. תודה רבה, אלוהים ישמור אתכם. תודה, תודה. אני מודה, אני חיכיתי הרבה זמן שמישהו ידבר אל ליבי. הרבה זמן. והראל, אם אתה רואה את התמונות, אני יושב מול ההנצחה שלו. כן. יש תמונה אחת, אם אתה רואה, תמונה גדולה, שהראל קיבל על זה עיתונאי ממעריב בטקס שהיה לנו על תחקיר על הראל, אני מתחיל שכואב לי על זה. והראל קיבל ציון של גיבור. ועד היום אני עם הצבא שיכירו כאילו במה הקצין הזה אלוף משנה המעריב, שהוא תחקר על 9 חללי צה"ל. כן. ויצא הראל, כשאתה רואה את התמונה שלו, יצא כגיבור. עד היום, אני עדו קיבלתי תשובה בשביל הראל. יש דברים שהם נסתרים שאני, לא גילו לי, אבל אני, היה כתוב על המצבה שלו, נפל בעת מילוי שירותו. ואני, מישהו אמר לי, תשמע, הבן שלך היה בש"ג לפלט כדור. עלי היד הסודי ביותר ביד, הסודי ביותר, את התחקיר של משטרה. ואמרתי, אני לא, עוד הייתי עובד בצבא, עוד הייתי עובד בצבא, אזרח עובד צה"ל. אני פניתי למשרד הביטחון, משרד הביטחון הבנו אותי לסגן הרמטכ"ל בקריה, ואחר כך הבנו אותי להנצחה, זה אם זכור לך, רחוב אלחזר. תגיד. ושם אמרו לי, מה אתה רוצה? אמרתי, אני לא רוצה כלום. אני רוצה מה שכתוב בתיק, תרשמו. כן. אז היה זה שאחראי, הוא רשם את הנוסח. ויקרא לי את זה. יחיאל. אתה תחתום על זה, אתה מאשר את זה? אמרתי לו, תשמע, מה שכתוב בתיק, תרשום. הם כתבו, נפל בקרב בלבנון, ונולד בגדרה, ולא ברחובות, היה צמח 3 שנים, ולאחר שהוא נפטר, 3 בית החולים הוא היה, בית החולים ברמב"ם 0.5 שנה, דיכטנשטטר היה קרוב לשנה וחצי. יחיאל, תראה כמה חשוב לו. יחיאל, אני, יחיאל, רציתי לדבר איתך על פוליטיקה, אבל עזוב פוליטיקה, אבל זה לא מעניין, לא, זה לא מעניין פוליטיקה, לא מעניין, תעזור, לא מעניין אותי. דווקא זה... זה לא פוליטיקה, לא, אני יודע, אני אומר לך, אני אומר, תראה, אני אומר, יחיאל, אני אומר, 34 שנים אחרי שהילד נפטר, אתה עדיין רודף אותך הזיכרון שלו, ואתה רוצה שהוא יונצח בצורה שמכבדת אותו, ומכבדת את הגבורה שלו, ואתה אומר שמשרד הביטחון לא משתף איתך פעולה. לא משרד הביטחון, זה לא שייך למשרד הביטחון. אז מי? לגולני. גולני עצמה, אוקיי. מי שהיה מג"ד שלו זה אייזנקוט. אוקיי. ומי שהיה מח"ט שלו זה שפיגל. תת-אלוף שפיגל. היה מח"ט של גולני, זמנו. אייזנקוט היה אצלי בבית. אשתי זכרונה לברכה. ושלה לו ארוחת צהריים ולכל החבורה. כן. אני מכיר את אייזנקוט אישית. נו, אז רגע, פנית לגדי אייזנקוט, ביקשת ממנו שיעזור לך בנושא הזה? לא לאייזנקוט, פניתי לגולני, למח"ט של גולני, לאנשי גולני. אבל למה לא פנית לאייזנקוט? הוא נראה לי יכול לעזור יותר. עכשיו,
הם יהיו פה אצלי ביום הזיכרון, קרוב 60-70 חבר'ה, כל שנה הם באים. ואצלי בבית יש ארוחת צהריים, הם באים מבית קברות אליי, ואני אגיד לחברים שלהם, וגם למחץ שפיגל, הוא יהיה פה גם כן. יפה. יחיאל, זה כל הזמן שיש לי. אני אשאל אותי שאלות על ינה דיומה, אני מוכן לענות לכם. יחיאל קברה, תודה, תודה רבה לך, שיהיה לך יום טוב, ושוב אני איתך במאבקך. תודה רבה. תודה, תודה.